קטן על מה שהרב סיים, סבא כותב שאדם שהולך לכולל יברך פעם אחת בבוקר לכל היום. ואם הוא מפחד שישכח נפשות, אומר אפילו יכול לברך נפשות שאתה עכשיו כשיעור מים. יעבור זמן, הוא לא יצליח לברך אחרי זה נפשות. אומר סבא, יברך נפשות על דעת זה שהוא לא מוותר על הברכה הראשונה וימשיך כל היום כולו לשתות על סמך אותה ברכה שהוא בירך. אפילו אחרי שבירך נפשות. כך סבא כותב. כן, זה חידוש. כן, כן. יישר כוח הרב. אין בית מדרש ולא חידוש. זה צריך לשים לב לזה. גם בבית, הרב מוצפי כותב על זה הרבה. כל פעם, גם בשיעורים, גם כששואלים אותו, גם בספרים. אומר, בן אדם צריך, למשל, אני עכשיו בא לבית. בן אדם מגיע הבית, לא תמיד הוא בא לאכול את הארוחה. לפעמים הוא בא קצת. ואז הוא מתחיל פתיחת ההיכל. הולך למקרר, פותח, מסתכל, מלמעלה עד למטה. מה יש היום? טוב, יש, נשאר נקטרינה. בוא ניקח נקטרינה. סוגר את המקרר, הולך יושב, לומד תורה קצת, מברך בורא פרי העץ, אוכל את הנקטרינה. טוב, תודה רבה. זכה למצוות. אפרסק. אוכל את זה, אחרי כמה דקות, עוד פעם קצת הבטן מדברת אליו, משעמם לו, הולך עוד פעם למקרר, פותח, הוא לא רוצה עוד אפרסק. הוא עכשיו רוצה, מסתכל, רואה יש ענבים. טוב, לוקח ענבים. לוקח ענבים, גם כן. רוצה לברך עוד פעם בורא פרי העץ. מה אומר לך? יש לנו דין, אורח, הדעתה דבעל הבית. דהיינו, אני עכשיו מגיע להתארח אצלך בבית. אתה מביא לי אפרסק, בירכתי בורא פרי העץ. אחרי כמה דקות אתה הולך מביא לי ענבים. אחר כך אתה הולך מביא לי שקדים. כל פעם מביא לי משהו אחר. אני לא ראיתי, כשבירכתי, אני ראיתי רק אפרסק. מה אנחנו אומרים? אני סומך עליך. מה שאתה מביא, ברכה אחת פותר הכל. בירכתי העץ, פותר הכל. אבל בבית שלי, לכאורה, כיוון שלא היה בדעתי לאכול עוד, רציתי בהתחלה רק אפרסק, אחר כך רק ענבים, אחר כך רק שקדים. כל פעם אני צריך לברך בורא פרי העץ עוד פעם. לכן, אומר הרב, אנחנו יודעים את הרגילות הזו. אנחנו יודעים שבן אדם מגיע לבית, הוא לא רוצה רק אפרסק. הוא אחר כך יחפש עוד דברים. וכדי לא להסתבך, אומר הרב, יעשה תנאי בדעתו. אני עכשיו מגיע לבית, מברך שהכל, על כל מה שהכל שאני אוכל עכשיו. אני עכשיו שותה קפה, אחר כך יביאו לי סוכריה, אחר כך עוד דבר, אני שהכל בשביל הכל. אחר כך בורא פרי העץ בשביל הכל. מתי לא יהיה לך 100 ברכות? בשבת? בכל היום. אתה מתפעל שחרית מנחה וערבית? אתה כבר כמעט מגיע ל-100 ברכות. מספיק שאתה אוכל פעם אחת לחם, עוד שהכל, אתה מגיע, 100 ברכות זה לא... בשבת, קשה. וגם בשבת, אמרנו כמה וכמה פעמים, אם תספור, תזכור ותגיע. לא קשה להגיע, אבל צריך לספור. בשבת חסר לך, אני אומר 21. אתה צודק שזה 20. למה אני אומר 21, אתה זוכר? אני מחלק את זה לכל סעודה. אנחנו, הראש שלנו עובד בצורה ש... אם אני אגיד לך כל היום 21, כל היום 20, אתה תבוא בסעודה שלישית, תתחיל לספור, וואי, הגעתי ל7, חסר לי עוד 13. אז אני אומר, אנחנו צריכים מכניסת שבת להתחיל לספור. איך תזכור? אז תעשה כל סעודה, אתה צריך לעשות לי 7 ברכות. הלכת לבית כנסת, התפללת ליל שבת, שם ספרת עצה ויסבה. אני כבר מחשיב את הברכות האלה לסעודה הראשונה. אחר כך, אחרי הסעודה, עשית מזונות, עץ אדמה, שהכל, נפשות על המחיה, הגעת, עשית 7 ברכות, מצוין. עשית 8, 9? אין בעיה, תזכור. מחר בבוקר, כבר יש לך 2. יש לך 3 מאתמול. עשית כבר יותר, נכון? אתה מתחיל מראש עם בונוס. אבל ברגע שאתה צריך להציב לעצמך על כל סעודה להשלים 7, אתה תגיע לספירה.
אם לא, תעוד הגיעה הספירה. עכשיו, נכון שהוא מספיק 20, אבל להיות, ואנחנו אמרנו לעשות כל סעודה, לחלק את זה לשלוש, אז 7 כפול 3, 21, לכן אני תמיד אומר 21, למרות שהאמת זה 20. האמת זה 20, זה לא 21, אבל אני רגיל כך לומר תמיד 21, והלוואי שתמיד נהיה בפלוס 1, לא דומה, שונה פרקו 100 ל-101, שיהיה תמיד אחד יותר, שהקדוש ברוך הוא יוסיף לנו גם כן מדילה, תמיד יותר, כן. טוב, בכל אופן, אנחנו צריכים לדעת, לשים לב בברכות. והפתרון שהרב מוצפי אומר הוא פתרון טוב. אלא אם כן אתה יודע שאתה מגיע עכשיו לבית שלך באמת לחמש דקות. אתה מתכן לאכול רק את זה וזהו. מה? עכשיו אנחנו נתחיל לחוד שבת, אבל אנחנו, הרב הקודם סיים, אז המשכנו בדבריו קצת, כיוון שיש בזה הרבה מנדה, מי שרוצה להיות חסיד, יהיה זהיר במילה דה ברכות. אז שואל אותי, בחנות שלו, אתה צודק, פעם אחת לכל היום. כל היום כולו, יותר מזה. זכית. גם פה אתה יושב כל היום, אתה שותה תה, שותה קפה, שותה מים. בירכת בבוקר, זהו. עד שתלך לבחוץ. זה כיוון שדעתך לחזור, סבא כותב בהליכות עולם, מביא רטבה, שאומר שמי שיוצא לרגע אחד ודעתו לחזור לפה מיד, זה לא נקרא הפסק. זה לא מועיל. זה שיצא לך כיוון השמיים לא מועיל. סבא מביא את זה בהליכות עולם חלק ב'. מי שיוצא יראה שם. לא אוהב הפסק. לא אוהב הפסק, לא אוהב הפסק. יש בזה מחלוקת, אבל לא, למסקנה לא אוהב הפסק. גם בדעת סבא יש בזה מחלוקת. בכל אופן, לכן בן אדם יודע יברך פעם אחת לכל היום, לא יברך יותר מדי ברכות, זה בעיה. צריך להיות זהירים בזה. ואם אני יודע שאותו האדם יברך כמה פעמים, אני לא יענה אחריו אמן. אני צריך לגעור בו. אחד הדברים שצריך לנדות עליו, זה מי שמזכיר ששמיים לבטלה. צריך להיות זהירים בזה מאוד. זה דבר שאנחנו צריכים להיות זהירים בו, ואי רצון שנזכה תמיד לברך בכוונה הראויה כשצריך לברך, ושנזכור לא לברך את הברכות שלא צריכים לברך. האדם שבירך בטעות ידוע הלכה, יגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. טוב, עד כאן מה שהרב הקודם דיבר. כמה שיותר מהר. אבל גם אם עכשיו אתה נזכר, חס ושלום לא אתה, מישהו נזכר, שלפני שעה הוא בירך בטעות. עכשיו הוא יושב עם עצמו, אומר, רגע, מה בירכתי מזונות על העוגה? הרי 5 דקות קודם היה לי מזונות גם כן. והעוגה הייתה לפניי, ודעתי, אוי, בירכתי בחי ותלה, יגיד ברוך שם כבוד מלכותו עכשיו. גם זה בדיעבד יעזור לו, וכולי ואולי. נתחיל בעזרת השם את הנושא שלנו. היום נדבר בעזרת השם יתברך על הסוגיה של בסיס לדבר האסור, בסיס לדבר האסור והמותר, ומה עושים כשמניח בכוונה, כששוכח, מתי נקרא בסיס, מתי לא נקרא בסיס. זה השיעור שלנו בעזרת השם היום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שהשיעור יהיה לרפואת ברוך בן תאוס, הקדוש ברוך הוא יתמלא עליו ברחמים, יחזור לתנו הראשון כבתחילה בבריאות איתנה. הרב יוסף חי בן שפרה. ולהבדיל החיים, לינוי נשמת ישעיה בן חווה. ושאר כל מתי עמו ישראל, קדוש ברוך הוא יתמלא ברחמים, אבן את שמעון בן בוסנה, בת בוסנה, כן יהי רצון ונאמר אמן, שנזכה לגאולה השלמה ותחיית המתים במהרה. בשבוע שעבר, אני רוצה לבדוק איתכם, לקראת סיום השיעור דיברנו, אם יש לי בבית מגירה, שיש בה עגבניות ותפוחי אדמה, האם אני חייב ביום שישי להפריד
את העגבניות מהתפוחי האדמה, שלא יהיה בסיס דבר האסור והמותר? אני שואל, כי שבוע שעבר נראה לי שבסוף השיעור היה משמע שאני מחייב את זה. נקדים ונאמר, דיברנו לגבי כלכלה ויש בה אבן עם פירות, שלכתחילה מנער את האבן ואחר כך, לכתחילה מנער את הפירות ועדיף שלא יטלטל גם את האבן, רק אם הוא לא יכול, הפירות ייפסדו וכדומה, מותר, נכון? אמרנו, לכאורה מזה יוצא, שאם יש לי בבית אפשרות להבדיל בין דברי היתר לדברי האיסור, הבאנו דוגמה, המגירה של העגבניות והתפוחי האדמה, שלכתחילה צריך להבדיל ביניהם. אני חושב שבסוף השיעור היה משמע שאני מחייב את זה. היה ככה, אני צודק שזה היה נשמע ככה? לנסות. בכל אופן, אז לא חייבנו. בכל אופן, נסביר למה אני שוב חוזר על זה. דעת הרב אלישיב, שלכתחילה מי שיכול יבדיל מערב שבת. יפריד ביניהם, ובאמת, שלא יהיה לך בשבת לפתוח את המגירה, שיש בה גם עגבניות וגם תפוחי אדמה, כיוון שתפוחי אדמה זה מוקצה מחמת גופו. זה שיטת הרב אלישיב, וגם זה שיטתו רק בלכתחילה, לא צריך לעשות מידת הדין. אבל הרב אוירבך, רב שלמה זמן אוירבך בשולחן שלמה, וגם בספר אורחות שבת הביא בשמו, שלא צריך. למה? אומר, מתי אתה צריך לנער את הפירות מהאבן? כשאתה צריך בשבת לטלטל. אבל אם זה מערב שבת, לא מחייבים אותך. לא מחייבים אותך. הביא דוגמה לאל, למדנו ברש עין זין, שמי שהניח נרות על גבי הדלת, שהוא פותח וסוגר, צריך להיזהר, שלא יחבא וידליק. תאמר, עד שאתה מניח שם ובטל לגבי הדלת, אל תניח, כי לכתחילה לא מניחים. אתה רואה שמערב שבת אפשר להניח, זה שבשבת אחר כך יש לך כל מיני פתרונות, אם זה בטל או לא בטל, אם אבי בסיס דבר האסור והמותר וכו', ואז צריך לנער, זה דין אחר. אבל מעיקר הדין לא צריך יהיה להבדיל, אבל מי שרוצה להחמיר כשיטת הרב אלישיב, קדוש יאמר לו, עד רבה, זה דבר טוב. אבל אמרנו, אם בן אדם יעשה לעצמו סדר בראש, כך הוא יוכל למנוע בעיות. אני אביא לכם דוגמה שבה יכול להיות בעיות. בן אדם שם במקפיא, יש לו שם מגירה שהיא חצי ממנה מוקצה מחמת גופו, בצקים, דגים וכדומה. חצי ממנה היא דברים שמותר, גלידה, שאר דברים שרואים לאכילה. יש לו לחם כפו, יש לו עוד דברים באותה המגירה. אם יש לו אפשרות לפצל את זה במקפיא, עדיף. למה? לפעמים הוא לא שם לב. ואז, מה יותר? פתאום זה יהיה בסיס דבר האסור, שהאסור יותר מהמותר. יהיה לו בעיה. יהיה לו בעיה. בכל אופן, לפי השיטה של סבא, שאנחנו עומדים לפי השווי של זה, לפי הערך של זה. נכון שגם כשאני רוצה את הגלידה, היא שווה לי קצת יותר. אבל היא לא תהיה שווה, למשל, יש לי גלידה אחת, עולה 5 שקלים, 10 שקלים, מול מגירה שלמה של בשרים, משובחים, דגים, שכל דג עולה 80, 90, 100 שקל לקילו. אתה יכול להגיד שגלידה אחת של 10 שקל, בגלל שהיא ראויה לאכילה בשבת, והדגים לא, אז זה יותר חשוב? אנחנו לא יכולים לומר ככה. כך משמע מדברי סבא בחזון עובדיה. יש אומרים שככה, כן. שאומרים, אני מסתכל על עכשיו. מה יותר חשוב לך עכשיו? הגלידה או הדגים? אין לך שימוש בדגים עכשיו. עכשיו הגלידה יותר חשובה. כך מביא הרב אוירבך, כך הגרות משה, כך גם הרב אופיר מלכה. הביא, והוא דייק את זה מהמשנה ברורה. אפשר להתווכח על הדיוק של המשנה ברורה, אבל בכל אופן, אנחנו יודעים שיש בזה לכאן ולכאן. אבל בדעת סבא נראה לומר שדעתו, שהולכים לפי החשיבות האמיתית, עם קצת יותר. דהיינו, אם יש לי מוצר ששווה 10 שקלים, הגלידה שווה 5 שקלים. אבל עכשיו אני משתוקק לגלידה, יכול להיות שעכשיו הגלידה הזאת תחשב בעיניי כמו יותר מהמוקצה. 5 שקלים יותר, 10 שקלים יותר, זה כן. אבל לא בא ולומר שלי זה חשוב בפער כזה גדול,
בין כמה מאות שקלים לבין כמה שקלים בודדים, אתה אף פעם לא תשלם כמה מאות שקלים על גלידה אחת. גם מה שאתה אומר לי עכשיו, הגלידה חשובה לי, זה לא נכון. כמה דגים של כמה מאות שקלים, הם אלו החשובים לך, לא הגלידה של השקלים הבודדים. טוב, יש בזה מחלוקת אחרונים, אבל כמו שאמרנו, לכתחילה, אדם, אם יכול, יעשה מגירה של היתר, מגירה של מוקצה, אם יש אפשרות. לא תמיד יש אפשרות. אחד המקומות שאין אפשרות, המגירה של הסכום. שם בסכום יש לנו גם דברים שאסורים. יש לנו כל מיני דברים, פומפייה וכל מיני דברים שאסור להשתמש בהם בשבת. דבר שאסור להשתמש בו בשבת, כשיש נחתו לאיסור. זה עוד דיון, אם בקשרתו לאיסור יש בסיס דבר האסור או לא. יש בזה גם מחלוקת, אנחנו נראה. אבל גם אם נניח שבסיס דבר האסור יש בקשרתו לאיסור, פה מה תתחיל עכשיו? תעשה מגירה לכל כלי? זה לא מציאותי. שם זה כבר יותר קשה, שם נשתוק. אבל בבית, אם אדם יכול להרגיל שתהיה מגירה אחת לדברים שהם היתר, שאין בהם מוקצה, ומגירה אחת למוקצה מחמת גופו, זה עדיף יותר, כמו שכתב הרב אלישיב. זה בעיה, זה בעיה, שאתה פותח את המגירה של הדגים, דגים הם מוקצה, נכון? אתה פותח, כמה עולה דגים? יקר. יש לך רוב המגירה דגים, נכון? יש לך כמה גלידות שם בכמה שקלים, כמה ארטיקים בכמה שקלים, נעשה השוואה בין זה לזה, אתה מסתבך. לפי סבא, יהיה אסור לפתוח את המגירה הזו בשבת. אז לכן אתה תלמד אותם, תגיד להם השבת אל תפתחו, אל תפתחו השבת. מה? אם יש רק גלידות אין בעיה, זה לא בריא לסכרת, אבל עונג שבת אדם רוצה קצת לאכול גלידה, משהו קצת, אפילו לחולי סכרת קצת מותר להם, או שיש להם כל מיני דברים ללא סוכר, עושים להם דברים ללא סוכר כדי שלא לא יכלו חס ושלום, בסדר, זה לא הופך את זה למוקצה. כל הדברים, אם תבוא ותאמר שזה יהיה חס ושלום, לא אפשר להגיד שזה יהיה מוקצה. אבל מבחינה אחרת, ברגע שכל המגירה היא דגים, זה בעיה. לכן אמרתי, במקפיא, שם המציאות היא יותר מורכבת. זה לא כמו שיש לך קצת תפוחי אדמה וקצת עגבניות, מה יותר חשוב לך עכשיו? עגבניות. כמה עולה עגבניות? כמו תפוח אדמה בערך, קצת יותר, קצת פחות. שם אני מוכן לומר, יש חשיבות. אני רוצה את העגבניות לאכול עכשיו. גם אם היית אומר לי, העגבניות לא יעלה כמו התפוח אדמה, נניח תפוח אדמה עולה שקל וחצי, והעגבניות עולה שקל. נניח. תגיד, התפוח אדמה יותר יקר. אבל אני אשאל אותך שאלה. אתה עכשיו רוצה סלט. אני אומר לך, העגבניה לא תעלה שקל, היא תעלה לך שתי שקל. כשאתה רוצה סלט, אתה תשלם שתי שקל על העגבניה? כן? אז שם אני מוכן לומר, באמת העגבנייה שווה יותר. אז בזה, במקרר, בדוגמאות שהבאנו במקרר, זה יותר קל. אבל במקפיא, אנחנו מסתבכים. במקפיא אנחנו מסתבכים. לכן, כשאתה מביא את הגלידות מהחנות, תסדר את זה במקפיא במגירה שאין בה דגים. בעוף יש מחלוקת ועוד מקלים. בדגים אי אפשר להקל, אלא אם כן זה דג של סושי, דג סלמון, או נראה לי טונה. יש טונה, סוג אחד של טונה, ככה נראה לי, אני לא בטוח ב-100%, שעושים אותו, אוכלים אותו כמו שהוא חי, חותכים אותו דק דק, ואוכלים אותו כמו שהוא חי, אתה עושה ככה, יש אנשים אוכלים. תלך ברחביה, תראה, מפוצץ. אנשים משלמים על זה המון כסף. אז בזה אולי אפשר להקל. אולי, בבשר ובעופות, אולי. אבל דגים או בצקים, הרבה במקרר יש לנו בצקים. הבצקים האלה לא אפויים. זה מוקצה. אתה תנסה לאכול את הבצק הזה, אי אפשר לאכול אותו. בקושי כשהוא אפוי אפשר. וכשהוא לא אפוי, אי ואבוי. זה אי אפשר. או יש לך שם מלווח, יש לך שם כל מיני דברים שהם לא אפויים, אתה לא יכול. אז שם אתה מסתבך עם בסיס לדבר האסור והמותר, אבל מה יותר? הבסיס דבר האסור. אתה לא תאכל
לטלטל, אתה מסתבך בזה. טוב, זה צריך לשים לב, כמו שאמרנו. כן. מה זה המדף הזה? איך, איך? הוא בלי מגירה. מרשת. זה שמונח עליו גם דגים וגם גלידה, אפילו על אותו מדף, בצד ימין סידרתי את הדגים, הרי במקפים מסדרים, למה שם המקום חשוב, נכון? אתה מסדר הכל, שיהיה לך מסודר, למה אם לא תשים עם סדר, אתה חצי, לא רק הבלגן, אתה מפסיד חצי מהנפח. כשאתה מסדר, זה יוצא לך מסודר, אתה יכול לשים יותר, נכון? בצד ימין שמתי דגים, בצד שמאל שמתי גלידות, על אותו מדף. אני לא מנענע את המדף, אני לא מוציא את המדף החוצה. אני מוציא רק את, את הגלידה. אני לוקח את הדבר היתר. זה אין שום בעיה. איפה הבעיה? במגירה. כשאתה פותח מגירה, אתה פותח מגירה, אתה מושך, אתה עכשיו מטלטל, בסיס דבר האסור והמותר. בזה אתה צריך שהרוב יהיה יתר. לכן אמרנו, מי שיכול, או ישים במדף, כמו שאתה אומר, או יעשה מגירה שכולה יתר. אין לו אפשרות, אין לו, רוב הדברים שיש לו במקפיא, הכל איסור, יש לו רק קצת היתר, מה יעשה? יוציא מגירה אחת ביום שישי, יוציא אותה לגמרי, את התחולה שלה ישים במקפיא על המדפים, הרי בין מגירה למגירה יש מדפים, אם עכשיו אני מוציא את המגירה, המגירה לא יושבת באוויר, היא יושבת על מדף, נכון? שים על המדף, ואז תוכל לקחת את הדבר היתר, בלי להזיז את האיסור. זה הפתרון לגבי הפרקטיקה במטבח. טוב, הקדמנו את המאוחר הרבה. מה אומר? נכון, גם במגירות של ארון. זה אותו דבר. יש לי מגירה שבה אני שם כסף. אני הולך לבנק, מושך כסף, יש לי מגירה קבועה, שם אני שם את הכסף. ואני שם שם גם דברי היתר, את החגורה, את העניבה. גם זה צריך שיהיה יחס. אם אני שמתי שם 100 שקלים, ויש שם חגורה, עניבה, בוסם, ב-400, 500 שקל, אין בעיה. אבל אם יש לך, אתה הבאת הרבה כסף, יש בן אדם עובד בשוק, הוא חוזר ביום שישי, הוא צריך לשים הרבה כסף. שם את זה שם במגירה הזו, ויש לו שם איזה דברי יותר בכמה שקלים. מה תגיד? 10,000 שקל פדיון יומי שהוא הביא מהשוק, זה לא נחשב עכשיו? החגורה יותר חשובה? קשה לומר את זה. טוב, בכל אופן אומר מרן, סימן שינתי צעיף ד' שכח אבן על פי החבית, או מעות על הקר, מטה חבית על צידה, והאבן נופלת. הוא מנער הקר והמעות נופלים. ואם הייתה החבית בין החביות, בעניין שאינו יכול להטות אותה במקומה, יכול להגביה כמו שהיא עם האבן, למקום אחר להטותה שם, כדי שיפול מעליה. ואם היא ניחם עליה מדעתו, על דעת שישארו שם בכניסת השבת, אסור להטות ולנער. ויש אומרים, דאפילו היא ניחם שם על דעת שישארו שם בכניסת השבת, כדי שיתלם בשבת, מותר להטות ולנער בשבת. ולא אסרו להם, ניחם על דעת שישארו שם כל השבת. אגב, ואז אפילו ניטל האיסור משם, אסור לטלטל הכלי, דמאחר שנעשה בסיס דבר האסור למקצת השבת, אסור כל השבת כולה וכן בכל מוקצה. וכן נתבק כמובן סימן שיניוד. אם אדם מניח דבר מוקצה של, על של חברו, לא אמרים נעשה בסיס דבר האסור, דאין אדם אוסר של חברו שלא מדעתו. זה משנה, אתה צודק. המקור של הדין שלנו, המשנה בשבת, קוף ממבית עמוד בית. אומרת המשנה, האבן שעל פי החבית מטה על צידה והיא נופלת. הייתה בין החביות מגביה ומטה על צידה והיא נופלת. מעות שעל הקר מנער את הקר ואין נופלות. נסביר את המשנה. המשנה, בדומה למה שאמרנו שבוע שעבר, אדם שיש לו כלכלה והאבן בתוכה ביחד עם הפירות, מה אמרנו? מה צריך לעשות? לנער את האבן, נכון? גם פה, הוא בא, יש לו על החבית אבן, יש לו על הקרית כסף. היום זה מצוי פחות עם הכסף, יותר עם משחת נעליים.
אדם מגיע, רואה על הקרית שלו, משחת נעליים. ערב שבת של החורף, הוא צחצח נעליים ככה מהר, אמר, אני אשים בארון עוד רגע, שכח את זה שמה. טוב, מה יעשה? מותר לקחת את הקרית, לנער אותה, ואז ממילא המשחת נעליים נפלה. או הכסף. ניערתי את הקרית, הכסף נפל, אני יכול עכשיו להשתמש בקרית או בחבית. יש לי חבית של יין, איך אני אפתח את המכסה של החבית? יש עליה אבן. אני לוקח את החבית, מנער אותה קצת, מטה אותה על צידה, האבן נפלה, אני פותח את החבית. זה המשנה. כן, כי אנחנו לא רוצים לגוע באבן. יש לנו בעיה, האבן היא מוקצה, מקומת גופה. עכשיו, שם בגמרא, הגמרא מעמידה, אמר רב הונא, אמר רב, לא שנו, המשנה שלנו, מה מדובר? לא שנו, מטה על צידה והיא נופלת, אלא בשוכח. אבל במניח נעשה בסיס לדבר אסור. כשאני מגיע ולוקח אבן, ומניח אותה בכוונה על גבי החבית. נניח, איך מדובר? נביא ציור. קצת לא מסתדר שאני אניח בכוונה אבן על החבית. מה אני... אבן על החבית? זה לא המקום שלה. אלא מה? יש לי מכסה לחבית לא כל כך טוב. המכסה הזה הוא לא מדויק שסוגר הרמטי. ובתזוזה קלה... יכול לזוז. אם מתגלה היין, יכול להתקלקל. מה אני עושה? לוקח אבן, ולא מייחד אותה לעולם, שם אותה על גבי החבית. למה שמתי את האבן? שהמכסה לא הזוז. שמתי אותה בכוונה? שמתי אותה בכוונה את האבן הזו. מצד שני, לא ייחדתי אותה לעולם. האבן נשארה מוקצה. במקרה כזה, אומרת הגמרא, זה נעשה בסיס לדבר האסור. כל החבית כולה, אי אפשר להזיז אותה. למה? המכסה הפך להיות בסיס לדבר האסור. אפילו אם מישהו יבוא עכשיו ויזיז את האבן, הגיע גוי, לקח את האבן, זרק אותה. עכשיו אין אבן. היות והמכסה הזה הפך להיות בסיס לדבר האסור, אסור לך לפתוח את החבית. אין לך איך לפתוח את החבית. כיוון שזה בכוונה, הניח שם בכוונה, על דעת זה שהאבן הזאת תישאר שם, אבל אם שכח, שזה המשנה שלנו, הוא תכנן להשתמש ביין בשבת. הוא יודע הלכה. הוא יודע שאם האבן תישאר, הוא לא יוכל להשתמש ביין בשבת. הוא יודע שאם הוא ישאיר כסף על הקרית, הוא לא יוכל אחר כך לבוא ולקחת את הקרית לישון עליה. מה יעשה? הוא רוצה להרים את הקרית, לקחת אותה לקצה המיטה, לסדר, לישון. אז הוא מראש, כששם את הכסף, הוא בדעתו, אני אשים כמה דקות, עוד מעט אני אסדר, עכשיו אין לי זמן, אני לחוץ, זורק את הדברים, שם על הקרית, אחר כך אני אסדר. זה שהוא שכח את זה על הקרית, זה לא הופך להיות בסיס לדבר האסור, אלא זה שוכח. דין ראשון שיש לנו עכשיו שלמדנו, בסיס דבר האסור. מתי נהיה בסיס דבר האסור? כששם בכוונה, לא כששוכח. כששוכח אין דין של בסיס לדבר האסור. זה הגמרא, המשנה והגמרא בקוף ממבית עמוד בית. אבל יש עוד גמרא נוספת שקצת קשה להסביר אותה עם הגמרא שלנו. ויש מזה עוד נפקה מינה, נהיה שם מחלוקת ראשונים, נפקה מינה לסעיף שלנו. שם, בדף נון א', עמוד א', שם מדובר פרק במה תומנים, על כל דיני ההתמנה. יש שם גמרא, הגמרא אומרת, תמן וכיסה בדבר שאינו ניטל בשבת, או תמן בדבר הניטל בשבת וכיסה בדבר שאינו ניטל בשבת, אם היה מגולה מקצתו נוטל ומחזיר, ואם לאו, אינו נוטל, הוא מחזיר. נסביר. שם מדובר לגבי התמנה. יש שם תומנים בשלחין, ואין תומנים בגיזי צמר. שלחין אדם לא מקפיד עליהם, לא אהבו מוקצה. שלחים של בעל הבית, פרטי.
לא אהבו מוקצה. אבל גיזי צמר, אדם שרוצה להתמין בזה, כיוון שמגיזי צמר מה עושים? הם טובים חוטים. וזה אדם מקפיד עליו, אהבה מוקצה. מה? אנחנו לא מדברים עכשיו עם דין מוציא אבל או לא מוציא אבל, אבל הנקודה היא, לכאורה לא מוציא אבל, הצמר לא מוציא אבל. הבעיה שם שאין תומנים בגזי צמר בגלל שהוא מוקצה, לא בגלל שהוא מוסיף אבל. אבל בכל מקרה, אומרת הגמרא כך, מותר להתמין ולחסות בדבר שאינו ניטל בשבת. דהיינו, אני לקחתי והתמנתי בצמר. כיסיתי את הסיר שלי בצמר. מותר. מותר להתמין בדבר שניטל בשבת ולחסות בדבר שאינו ניטל בשבת. מתי זה מותר? שני הדברים האלה, בתנאי שקצת מגולה, המכסה קצת מגולה. אבל אם כיסת המכסה לגמרי, אסור. שואל רש"י שם על המקום. הרי כשאני מטמין, אני שם בכוונה, נכון? שאתה עכשיו שם סמיכה על גבי הסיר. שמת את זה בכוונה? כשאתה מכסה את החמין בערב שבת, אתה עושה את זה בכוונה, נכון? אם כן, זה בסיס לדבר האסור. איך בסיס דבר האסור, אתה אומר לי שיהיה מותר להוריד מזה את הצמר? אומר רש"י, מדובר שם לא שלוקח את הצמר ומזיז אותו, אלא שהוא לוקח את המכסה של הקדרה. ובזה, את המכסה של הסיר. ובזה... כשאתה מכין מראש, כשאתה מכין מראש דבר שמותר, שהוא לא מוקצה, או שאתה מייחד אותו לעולם, הוא כבר לא יהיה מוקצה, זה בסדר גמור. אבל בצמר, התחלנו כך, בצמר אני לא מייחד אותו לעולם להתמנה. אני משתמש בו רק שבת אחת. במוצאי שבת אני עושה ממנו חוטים. הצמר הוא יקר, אני לא אעשה אותו רק להתמנה. לא, צריך לתמיד, צריך לייחד אותו לעולם. כן. אתה יודע. אתה כן יודע. הרגילות הייתה אז בזמנם לקחת את אותו הצמר ולטוות ממנו חוטים. כל שבת היה משתמש בצמר אחר, כן. כיוון שהצמר יקר, גיזי צמר זה דבר יקר, לא משתמשים בזה רק להתמנה. אתה מסתכל היום שמי לוקח ומי תובע ומי משתמש. אבל אנחנו מדברים פעם, כולם היו בבית, האישה טובה בצמר, היו עושים חוטים. הוא לא ייקח, אם הוא היה מייחד את זה פעם אחת לעולם, יש לו בארון גיזי צמר מיוחדים לשבת. על העיני ועל הרסי, אתה צודק. זה לא מוקצה בכלל, זה היתר, היתר גמור. אבל אנחנו מדברים באופן שזה מוקצה. מה רש"י הסביר במשנה? איך זה מוקצה הגיזי צמר האלה? כיוון שדעתו אחר כך לדבות מזה חוטים. הוא מקפיד על זה. לא יועיל הייחוד. באמת, במקרה כזה, לא יועיל הייחוד. אני רוצה עכשיו לקחת בערב שבת, יש לי אגוזים. יש לי אגוז קוקוס. אני לוקח אבן מהרחוב, אין לי פטיש. לוקח מערב שבת אבן מהרחוב, מייחד אותה לשבת הזו, לשבור את האגוז קוקוס. מוצאי שבת אני אזרוק את האבן. מה למדנו למעלה? האבן הזו נשארה מוקצה, ואסור להשתמש בה בשבת. רק אם אני מייחד אותה לעולם. או בדבר שרגיל לעשות. להחזיק את הדלת מספיק אפילו לשבת אחת, כי רגיל לעשות את זה. אבל אתה ראית פעם מישהו שובר את האגוז קוקוס עם האבן? היום אף אחד לא שובר. אז זה נקרא לא רגיל לעשות, צריך לייחד לעולם. אותו דבר גם בגיזי צמר. אם לא רגילים לעשות, צריך לייחד לעולם.
אני לא ייחדתי לעולם, זה מוקצה. איך אני אנער? אומר רש"י, וגם מסביר את זה בבית יוסף, שכיוון שהניח את הצמר לא בשביל שיחסה את הכלי, אלא לשמור על החום. והמכסה הוא העיקר של הקדרה. כשהוא מרים את המכסה, המכסה לא בטל, אגב. מותר. זה ינער. זה מה שרשים את הרץ שם, שכיוון שזה מגולה חלקית, אני מגיע מהמקום המגולה ומרים, ומנער את הצמר שנמצא במקום, בחלק השני של הקדרה. התוספות קשה להם עם דברי רש"י, מקשים עליו שפשט המשנה, מה משמע? מותר לטלטל. מטמינים בגזי צמר, לא כתוב אם חלק מגולה, לא חלק מגולה, אפילו אם כל המכסה מכוסה, מטמינים בגזי צמר. לכן התוספות מתרצים, רבנו תם מתרץ, תירוץ אחר. אומר, אם שמתי דבר בערב שבת, ניקח את הדוגמאות שלנו, אבן על החבית, או כסף על הקרית, על דעת להוציא את זה באמצע השבת, לא יחשב בסיס הדבר האסור. זה שיטת רבנו תם, כדבריו פסק בספר התרומה, כדבריו פסק ספר מצוות גדול. אני מדבר כשמניח בכוונה. אם שכחתי מערב שבת, בוודאי שמותר לנער. אבל אם הנחתי בכוונה לחצי שבת, אתה בתור עונש. אתה בא להעניש אותו. אבל אנחנו לא עוסקים בעונשים. אנחנו באים, מה התורה אסרה? מה החכמים אסרו? האם אסרו בסיס דבר האסור שהיה כל זמן בין השמשות על גבי החבית, על גבי הקרית? גם אם אני מתכנן במהלך השבת לפתוח את החבית, אז תכננתי מראש להזיז את האבן הזו, או שברגע שבין השמשות היה, כל השבת כולה זה בסיס דבר האסור, גם אם תכננת להזיז. אני אביא לך מקרה שיותר מציאותי. אשכנזים מניחים את הנרות על גבי השולחן. הנרות עד מתי דולקים? שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, מקסימום שש שעות. שם הרבה שמן, החזיק שש שעות, בסדר? האם כשאני הדלקתי נרות בערב שבת, מה האיסור לטלטל את הנרות? השלבת. את השלבת אסור להזיז. השמן בפני עצמו, רגע, השמן בפני עצמו הוא היתר, נכון? רק מה, הוא נהיה בסיס לדבר האסור, לשלבת. עכשיו, נכבה הנר אחרי שש שעות אמרנו. הלכנו עם נרות ענקיים, כוס גדולה של שמן. אחרי שש שעות אני רוצה להזיז את הנרות. זה יהיה תלוי במחלוקת שלנו, בין רש"י לתוספות. לפי רש"י, מה אכפת לי שזה יתחבא במהלך השבת? בבין השמשות, השלהבת דלקה? אסור לטלדל את הנרות כל השבת. בסיס דבר האסור. מה? אתה לא יכול. השמן הזה בסיס דבר האסור, אתה לא יכול. מה זה בסיס הדבר האסור? דבר אתר שהופך להיות כמו המוקצה. השלהבת גרמה שהשמן הזה אסור, הוא נהיה מוקצה. זה שיטת רש"י. לעומת זאת, לפי רבנו תם, התרומה וספר מצוות גדול, אני יכול לקחת את הנרות האלה, את השמן הזה, ולשתות, כמו שאתה אומר. מרן פוסק לנו להלכה כדברי רש"י. מרן אומר, אם היה שם בבין השמשות, אם היה כל זמן בין השמשות, ברגע שהנחת את זה בכוונה, אין מה לעשות, בסיס לדבר אסור, ואסור לטלטל את זה. עכשיו, אתה מביא לנו את הדוגמה של למעלה, למעלה הביאו את זה הפוסקים, הפוסקים האשכנזים. הם לשיטתם לא מועיל תנאי, לדעת מרן מועיל תנאי ויוכל להזיז. הוא מתנה שהוא לא בדל מהפמותים ויוכל להזיז אותם. אבל לדעת הרמה לא מועיל תנאי.
אז מה הם עושים? הם באים ובמגע של הנרות שמים לחם. קודם כל, עד שנגיד מגע של הנרות, כל השולחן כולו נעשה בסיס דבר האסור. איך יהיה אפשר להזיז את השולחן? אני רוצה להזיז את השולחן בשבת, יהיה אסור להזיז את השולחן. אבל בזה זה יותר קל, למה? מה יותר יקר, השלבת או כל הכלים שיש על השולחן? הרי כשאתה מדליק את הנרות על השולחן, כבר יש עליו צלחות, מזלגות, כפות, בקבוק יין, חלות. מה יותר יקר, השלבת או כל מה שיש על השולחן? כל מה שיש על השולחן. אז זה נהיה בסיס דבר האסור והמותר, והרוב זה יותר יהיה מותר לתת על השולחן. אבל המגש של הנרות, המגש עצמו, הוא מיוחד רק לנרות. אין עליו כלום. יהיה בסיס דבר האסור. ועל זה באים אחינו האשכנזים ושמים לחם. שמים מערב שבת, הם שמים לחם שהם רוצים לאכול בשבת. ואז הם אומרים, נכון שהלהבה חשובה לי. אני מדליק נרות שבת, אני לא סתם מדליק נרות שבת. אז העיר בנער, אבל הם בנים תלמידי חכמים. אני קונה שמן זית שראוי למאכל, אני מאדר. אבל מה יותר יקר? הלחם או הלהבה של הנר? הלחם, הלחם שאני רוצה לאכול בשבת. ולכן, על ידי זה, אחרי שנכבים הנרות, הם לוקחים את כל המגש עם הלחם, ומכניסים אותו, מזיזים אותו לצד. אגב, הלחם זה בסיס דבר האסור והמותר, ומטלטלים. מה? דווקא כי צריך את מקומו, אם לא היה צריך את מקומו, זה לא היה עוזר. מתי מותר להזיז בסיס דבר האסור והמותר? או שאני צריך את מקומו, או שאני לא יכול לנער. כמו שאמרנו שבוע שעבר, אני לא יכול לשפוך את הפירות הרכים שלא התקלקלו לי. אז אין ברירה, תיקח את זה ביחד עם האבן. אבל אם יש לך אפשרות לנער, מה אמרנו? תנער. לכם פה בפמותים, אז זה בסיס לדבר האסור והמותר, צריך את מקומו, ובצורה הזו הם מטלטלים, אבל כל זה... לא, אני לא בא להתיר להדליק נרות על גבי השולחן. לצערנו, הרבה פעמים כשאנחנו באמצע קבלת שבת, או לפעמים בשיר השירים, אנחנו שומעים כבר את המוזיקה והסירנות של כיבוי האש, תזכה, מצוות, תודה רבה, שהם בדרך... מה? לא רק הפסיקו. בזמנו באו להחתים את אבא, אני אספר לך סיפור. באו להחתים את אבא, היה בירושלים מפקד תחנת כיבוי אש, שהוא היה חכם. הוא, לפני כן היו הולכים כל דבר לתקשורת ומשמיצים. הוא בא ואמר לדובר, מעכשיו העבודה שלך אחרת. אמר לו, מה? מאוד תפגיש אותי עם רבנים. עזוב אותך מלהוציא הודעה של דוברות, הדליקו נרות, ועוד פעם שריפה. עשו כך ונהיה שריפה. זה לא מחנך אף אחד. תיקח אותי לרבנים, אני רוצה לדבר עם הרבנים. אם הרבנים יגידו שאסור להדליק נרות בסוכה, אסור להדליק נרות על השולחן, הם ישמעו לרבנים ויותר לא יהיה לנו שריפות ולא נצטרך לריב עם אף אחד. קראו לו אותו מפקד, שמואל פרידמן. הוא היום במחוז דרום. הוא, אחד הרבנים הראשונים שהוא הגיע זה היה לאבא. הוא הגיע לאבא, אבא מיד הוציא עט וחתם על הכל קורא לא להדליק נרות, אז היה נרות בסוכה, לא להדליק נרות בסוכה. ודיברו, אחרי שהוא הלך, אבא אמר לנו, אבל לא נראה לי שמישהו מהאשכנזים יחתום. זה מנהג, קשה מאוד לראות רבנים אשכנזים חותמים נגד מנהג. אבל הוא הצליח, להחתים אפילו את העדה החרדית על כל קורא, לא להדליק נרות בסוכה, שלא יהיה שריפות. והביא עוד רבנים, הביא גם, נגיד חכם משה צדקה, גם כן חתם לו. למרות שחכם משה, במנהגים, מי שמכיר חכם משה, מאוד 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 זהיר, לא לבטל מנהגים. מגיע אליו בן אדם, אומר לו, הרב, נהגנו ככה, אם זה לא... יש מנהג, רגע, המנהג להדליק על השולחן. זה שיכול להיות מזה סכנה, זה עוד משהו. אבל המנהג להדליק על השולחן, במקום שבו הוא אוכל, זה המנהג להדליק. וגם חכם משה ראה את חומרת הסכנה, וחתם, לא להדליק נרות בסוכה. גם בבית,
כשאנחנו מדליקים נרות, אנחנו אומרים, לא להדליק על השולחן. יותר מדי פעמים הילד זחל, תפס את המפה, משך אותה איתו, וכמו שאמרנו, לפעמים זה הסתיים בזה שהאימא גילתה תושייה, ורצה עם המפה לחדר המדרגות, ורק היה ריח של שרוף בחדר מדרגות. לפעמים. אבל כמו שאמרנו, הרבה פעמים, שמעת כמה פעמים את המכבי אש בזמן הדלקת נרות שבת, שמעת. אני לא היחיד ששומע. כולנו, בתוך עמי, אנוכי יושבת, כולנו רואים את המציאות הזו. באמת, אם ישמעו לנו, נבקש, נזעק, נדבר, שיפסיקו ולא ישימו נרות על השולחן. אבל כידוע, אנחנו לא הצלחנו לחנך את כל העולם, הלוואי שנחנך את עצמנו. לכן, וזה, כמו שאמרנו, זו הדוגמה שיהיה מותר לטלטל. עכשיו, לגבי הדין שמרן אומר לנו, יש לנו כלל, סתם ויש, הלכה כסתם. אז מה דעת מרן לפסוק? כדברי רש"י. שגם אם תכננתי להזיז במהלך השבת את הבסיס, את הדבר האסור, זה ייקרא בסיס דבר האסור, ויהיה אסור לטלטל. מביא המגן אברהם את דברי רבנו ירוחם. הבית יוסף, בהמשך הסימן, לקראת הסוף, מביא את דברי רבנו ירוחם. רבנו ירוחם אומר, מתי מותר לנער את הכרית כששכחתי כסף עליה? כשאני צריך את הכרית. אבל יש בן אדם, אומר לך, תשמע, יש לי בבית הזה 100 כריות. אתה יודע למה אני מנער את הכרית? אני רוצה שהכסף ייפול מאחרי המיטה, שאף אחד לא יראה את הכסף, שלא יגנבו לי את הכסף. זה אסור יהיה לנער את הכרית לצורך דבר האסור. למה? יש לנו כלל. טלטול מן הצד לצורך דבר המותר, מותר. זה צורך הכרית, זה דבר המותר. זה טלטול מן הצד, מותר. אבל טלטול מן הצד דורך דבר האסור. אני מטלטל את זה כדי להציל את הכסף, שלא יגנבו לי את הכסף. אני מטלטל את הכרית של להחביא את הכסף מהגנבים. זה צורך דבר האסור. טלטול מן הצד בידו לצורך דבר האסור, אסור. מאיר המשנה ברורה, הערה שהיא אמת. אומר, מתי כן יוכל אם ינער את זה בגופו? יש לנו הלכה לקמן בסימן שין יוד א', שין יוד א', סעיף ח', אומר שם מרן, טלטול בגופו אפילו לצורך דבר האסור מותר. תבוא עם הרגל או לא עם הרגל, עם המרפק בידו, זה הכוונה בכף היד, עם המרפק, או תשען על זה עם הגוף. עם הגוף, אתה מסתובב על המיטה ודוחף את הכרית, מפיל אותה והכסף מוחבא. זה יהיה מותר. למה? זה טלטול בגופו, זה לא טלטול מן הצד, זה יהיה טלטול מגופו. דבר נוסף, אומר לנו מרן, בשם תרומת הדשן, מביא את זה בבית יוסף, בשם תרומת הדשן, אני הנחתי באמצע שבוע על החבית את האבן. באמצע שבוע שמתי במגירה דבר מוקצה. לא היה בדעתי שישאר שם לכל הזמן. לא רציתי שישאר שם בשבת. בשבת אני מגיע, אני נזכר, יש שם את הכסף. אומר תרומת הדשן, אם לא הנחת את זה בערב שבת, זה נקרא שוכח. זה לא נקרא מניח. והמגירה לא תהיה בסיס לדבר אסור. כל זה כשזה לא המקום המיוחד שלה. אם זה המקום המיוחד שלה, בוודאי שאתה רוצה להישאר שם גם בשבת. זה המקום שלו, נכון? אבל שאני הנחתי סתם, הנחתי, זה לא הופך את זה להיות בסיס לדבר אסור. תרומת הדשן מביא שתי ראיות לדבריו. ראיה אחת מביא מדברי הרמב״ם. הרמב״ם אומר, מי ששכח מעות על הקר בערב שבת, אומר לך תרומת הדשן, אתה יודע למה הוא אומר מי שהניח בערב שבת? כי אם הנחת את המעות על הקר ביום חמישי, זה לא נקרא מניח על דעת, אפילו שרצית שישאר שם, זה לא נקרא, רק בערב שבת.
בזה, על הדיוק הזה, אומר הבית יוסף, יכול להיות שמה שהרמב״ם אמר ערב שבת, הכוונה, כל מה שלפני שבת, לעניין הזה, נחשב ערב שבת. אנחנו קוראים להכל ערב שבת. אבל יש עוד ראיה, הוא מביא רש"י, בשבת קוף מם, בית עמוד בית, שם הגמרא, שאם מניח בכוונה את האבן על גבי החבית, רש"י אומר שם בפירוש, אם הניח בבין השמשות. מפה אתה לומד, דווקא סמוך מאוד לשבת אם הוא הניח. מה תגיד בין השמשות? זה גם יום חמישי? זה לא כמו המילה ערב שבת. ערב שבת אתה יכול להסביר, כל מה שלפני שבת נקרא ערב שבת. אבל בין השמשות זה ממש סמוך לשבת. מזה דייק מהראיה הזו, על זה כותב מרן הבית יוסף, שאם נלך רק על הראיה הזו, גם אם מניח ביום שישי, אבל לא סמוך לשבת, לא יהיה בסיס לדבר האסור. אבל גם בדברי מרן, פסקו האחרונים, וגם סבא בחזון עובדיה חלק ג' מביא את זה, שאם לא הניח ביום שישי, יום חמישי ולפני כן, לא יהיה בסיס לדבר האסור, זה ייקרא שוכח, ולא ייקרא מניח בכוונה. דין נוסף מביא תרומת הדשן, ובזה יש קצת מחלוקת האחרונים. תרומת הדשן מדבר לגבי טבעה שרגילים להניח בדברים. אני יש לי תיק, בתיק הזה אני מניח גם דברי היתר, גם דברי איסור. עכשיו, איך הרגילות בתיק להניח דברים? יש בן אדם, שם בכוונה, הוא מסדר. זה דבר היתר, אבל זה אני משתמש פעם בחודש. שם אותו למטה. אחר כך, יש לו גם דברי איסור. אבל זה הוא משתמש יום יום, את זה הוא שם למעלה. אומר תרומת הדשן, השואל ששאל אותו, רצה לומר שהיות והוא מניח את זה באקראי. הוא לא מסדר את זה בכוונה להניח שיהיה איסור על היתר. הוא שם כדי שיהיה מקום, הוא מסדר את זה לפי הנוחות שלו וכו'. אומר, זה לא יקרה בסיס דבר האסור. למה? כי זה נקרא כמו שוכח. אבל תרומת הדשן לא הסכים עם דבריו. תרומת הדשן לא הסכים עם דבריו. אבל אומר מגן אברהם, שהוא מסכים עם דברי השואל, שבאמת אם מניח באקראי, אין בסיס לדבר האסור, אפילו שהאיסור למעלה והיתר למטה. והוא מוכיח את זה. הוא מביא, יש דין של תרומה טמאה. תרומה טמאה, הרי היא מוקצה. אי אפשר לאכול אותה. תרומה טהורה היא יתר. אני יש לי למטה תרומת תאורה, בזמנם, לא היום, היום זה הפוך בדיוק. היום תרומת טמאה, היום מטמאים בכוונת התרומה שאפשר לתת אותה לבהמה וכדומה, אבל בזמנם, תרומת תאורה למטה, אני הכהן רוצה לאכול תרומת תאורה, עליה יש פירות טמאים. אומרת הגמרא, מותר לקחת את הפירות הטמאים. אומר לך, מגן אברהם, אתה רואה? כשמניחים באקראי, אפילו ככה סידרתי למה הפירות טמאים, למטה טהורים, אני יכול לקחת את הטהורים. אתה רואה שאם זה הניח באקראי, לא אבי בסיס זה דבר האסור. הוא ביום חול, כך הוא עושה, ואז בשבת לא יהיה בסיס דבר האסור. כך אומר מגן אברהם. מביא עוד ראיה מקנונה, אגב, קטמה, ששם האפר והעצים, שהתירו לדלל את האפר, אגב, המחתה. גם שם. תבוא ותאמר שזה הפך להיות בסיס לדבר האסור. טוב, זה כמו המגן אברהם, גם המשנה ברורה כך פוסק להלכה. בן איש חי מביא וכותב שאם שם סתם באקראי לא יהיה בסיס דבר האסור. אבל אם הוא מסדר את זה בשביל הנוחות שלו, אבי בסיס דבר האסור. לא מסכים עם המגן אברהם. סבא בחזון עובדיה מביא דברי הרטב"א, הרמב"ן, המהירי, הר"ן, שחולקים על הקביעה הזו של המגן אברהם. הם דנים לגבי אותם הפירות, והם אומרים, למה זה לא יחשב בסיס דבר האסור? כיוון שאוכל לא הופך להיות בסיס לדבר האסור. גם לכמן נראה דברי הרמה, אוכל לא הופך להיות בסיס דבר האסור. דהיינו, שמתי דבר האסור על גבי אוכל,
זה לא הופך להיות בסיס לדבר האסור. אוכל יש לו דין שונה, אם כן, הראיה של מגן אברהם נפלה. מה תגיד מהראיה השנייה? מי אמר שהקנון האגב קיטמה היה אחד על גבי השני? אולי העצים בצד אחד והאפר בצד השני, ועם אלה זה לא בסיס דבר האסור והמותר, בסיס דבר האסור. לכן, סבא פוסק לנו, שאם שם בכוונה, זה הסדר, הוא אוהב את הסדר הזה, למעלה הוא שם את הכסף, למטה הוא שם את הדברים המותרים, הדבר המותר יהיה בסיס לדבר האסור, ויהיה אסור לטלטל אותו. יש לנו פה עוד שתי דינים, שהרמה מביא אותם, וצריך לזכור אותם. דין ראשון, מה הדין היה בסיס דבר האסור, ומישהו בא והזיז את הבסיס הזה. בסיס דבר האסור, הגיע ילד, הזיז. דהיינו, נביא לך דוגמה. ארנק עם כסף היה במגירה. אסור לפתוח את המגירה, נכון? אמרנו, זה העיקר. יש לך הרבה כסף, ברוך השם, אסור לפתוח את המגירה. הגיע הנכד שלך, פתח את המגירה, לקח את הארנק, זרק אותו במקום אחר. עכשיו אתה אומר, המגירה הזו אין בה כלום. אני רוצה לפתוח את המגירה, יש שם דברים אחרים. ההלכה היא, מה שבבין השמשות היה עליו דבר איסור, לכל השבת כולה, זה נהיה איסור, אסור לטלטל את זה. כל השבת אסור לטלטל את אותו המגירה, לפתוח אותה, כולה הפכה להיות איסור. דין נוסף, אין אדם יכול לאסור את של חברו. אני באתי אליך לבית, לקחתי את הארנק שלי, שמתי אצלך במגירה, בלי רשות. באתי מאוחר, לפני שבת, הוצאתי מהארנק מהכיס, שמתי אצלך במגירה. אחר כך אתה בא בשבת, אתה אומר לי, מה עשית? שמת ארנק עם כסף במגירה של הגרביים שלי. אני צריך להוציא משם גרביים, אני לא יכול להוציא גרביים. מה יעשה? התשובה היא, היות והכסף הוא שלי, והמגירה היא של בעל הבית, ואני עשיתי בלי רשות, הוא לא הסכים לי. לכן, זה לא יהיה בסיס לדבר האסור. אני לא יכול לאסור את שלו. אני יכול לאסור רק את שלי, בבית שלי, או אם יש לי רשות. יש מקומות שאדם אומר לך, תשמע, זה החדר שלך, תעשה בו מה שאתה רוצה. תשים, תניח, איפה שתשים, כאילו אני שמתי. שאתה עושה מדעת בעל הבית, זה משהו אחר. אבל שלא מדעת בעל הבית, בזה לא יהיה בסיס לדבר האסור. אבל יש לנו כסף. מה? הכסף לא מעניין אותי. הכסף, זה לא הפך להיות בסיס דבר האסור. אני עכשיו רוצה לפתוח את המגירה בגוף שלי. מותר. או אם מישהו הזיז את הכסף משם, מותר. זה לא הפך להיות בסיס דבר האסור. אני פותח את המגירה, סוגר אותה, זה לא בסיס דבר האסור. זה שיש שם כסף? אני לא אשם. זה לא, אני אנער את זה, ינער, אם יש לי דרך לנער את במגירה זה פחות מצוי. אם יש לי דרך לנער את הארנק, הפלתי את הארנק, עכשיו זה לא יש במגירה, אני יכול להשתמש במגירה חופשי. אין שום בעיה, יכול להשתמש בה כמה שרוצה, אבל אם שם מדעתו שבא לבית, לא יכול לעשות את זה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך בא לתורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. Amen.